היי, שלום לכולכם, סליחה, וברוכים הבאים. היום אני מכין תבשיל עוף מנצח, חגיגי, טעים, רך ועסיסי. בואו מיד נצא לדרך. אוקיי, אז יש לנו כאן בקערה חלקי עוף, גם ירחיים וגם שוקיים, בערך 8 יחידות בסך הכל. אנחנו יוצאים לדרך עם הרוטב, אני שם בערך רבע כוס דבש. רבע כוס סויה, רוטב סויה, רבע כוס קטשופ, כפית גדושה חרדל חלק, 5-6 הנה שום קצוצות, שתי כפות פפריקה מתוקה גדושות, פלפל שחור ככה חופן כזה, ואחרון חביב מלח, וחצי כפית. מערבבים את הכל יחד בזהירות לעיסה אחידה. אם זה סמיך מדי אפשר להוסיף קצת מים, מה שחשוב זה שזה יהיה אחיד. אפשר להוסיף גם טיפה שמן זית, אבל לא חייבים. אוקיי, ערבבנו, לוקחים את חלקי העוף, ושופכים עליהם ובאמצעות הידיים פשוט מעשים היטב, מכניסים גם מתחת לאור, ממש תרבבו טוב טוב. ומכניסים את זה למקרר למשך שעתיים לפחות, עד שהעוף יספוג את הטעמים, יתרכך. אחר כך נקבל עוף סופר עסיסי. את הידיים כמובן שוטפים. אחר כשעתיים מוצאים את העוף מהמקרר ושמים אותו בתבנית פיירקס די גדולה, שופכים פנימה את הכל, ומעל את הרוטב שנשאר בקערה. ומסדרים בשכבה אחת.
לאחר כשעתיים אני מכסה בנייר כסף, דלקתי תנור לחום של 180 מעלות, ואני אכניס לתנור בערך 45 דקות. אחר 45 דקות אני אוציא, ארטיב את העוף והפוך אותו, אכניס אותו שוב מכוסה לרבע שעה, כלומר שעה עם הנייר כסף, אז אני אסיר את נייר הכסף ואשאיר את העוף לשיזוף משהו כמו רבע שעה 20 דקות, שתוך כדי התהליך הזה אני גם מרטיב אותו וגם הופך אותו על מנת שהוא יהיה שזוף מכל הצדדים. מקווה שזה ברור. זה המצב לאחר כשעה. אני כעת מפזר קצת נוזלים על העוף, מה שהצטבר פה למטה, וכאמור מכניס את זה לתנור לא מכוסה בערך לעוד חצי שעה. ובמהלך החצי שעה הזאת גם אפשר להוציא ולהפוך את העוף אחרי רבע שעה נגיד. זה לא מתמטי ותחליטו לשיקול דעתכם כמה אתם רוצים לפנק אותו. זה בהחלט יוסיף לצבע שלו ולעסיסיות. זהו רבותיי, שעה וחצי העוף מוכן, תראו איזה צבע נפלא הוא קיבל, השילוב הפנטסטי של הדבש ושאר המרכיבים, פשוט נותן צבע נהדר, והוא לבטח גם רך ועסיסי. זהו, מתכון בתחתית הסרטון, תודה רבה לכם על הצפייה ובתיאבון, נשתמע בסרטונים הבאים, ביי ביי.